היצ'קוק. התקופה, שנות ה-50 בארצות הברית. הלוקיישן, לוס אנג'לס. האולפנים הגדולים וליתר דיוק אולפני פרמונט. הגיבורים, אלפרד היצ'קוק, אמן סרטי המתח ואשתו, שותפתו ואהבת חייו, אלמה רביל. נתחיל עם שתי קלישאות מאוד נכונות. האחת, מסתבר שכמעט מאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה חזקה. השנייה, לגאונות יש מחיר. עלילת הסרט שלנו מתרחשת בדיוק בתקופה בה מחפש היצ'קוק סיפור מעניין לסרט הבא שלו. מבין כל ההצעות הזורמות לידיו הוא מתלהב דווקא מספר בשם פסיכו. כולם מתנגדים לרעיון ולעיבוד שהוא רוצה להעניק לסיפור. המפיקים, האולפנים ואשתו. אותה אישה שמשכתבת את הרפליקות על הסט, אותה אישה שעורכת יחד איתו את סרטיו, אותה אישה שקוראת ראשונה את התסריט, אותה אישה סופגת את הגחמות שלו, אותה אישה שאיתו כבר 30 שנה. אבל כשהיצ'קוק רוצה משהו, הוא ישיג את זה בכל מחיר. היץ', כפי שקרוי בן מקריו, מחליט למשכן את ביתו ורכושו ולאמר על הסרט השנוי במחלוקת למורת רוחם של כל הסובבים אותו. הימור שמסתבר כגאוני, משום שהסרט הפך להצלחה בין לילה, היה אחד המוצלחים שלו ונשאר בזיכרון הקולקטיבי של הקהל, בייחוד עם סצנת המקלחת המפורסמת. בין ההתמודדות שלו עם חסכיו האישיים, חולשותיו והסביבה בזמן הצילומים, הקינה והערכה לאשתו, והאופן בו הגה סצנות ופינטז על האישה הבלונדינית המושלמת, מתקיימות להן 98 דקות של הנאה והתפעלות מביצוע גרנדיוזי של אנטוני הופקינס, מי שלטעמי הוא אחד השחקנים הגדולים שיש לנו כיום, ואלן מירן ללא ספק מלכת המסך הבריטי. העיצוב האמנותי המשגע משחזר במדויק את השיק והצבעוניות של שנות ה-50 באולפנים הגדולים. האופן בו נראית כאן סקארלט ג'והנסן תגרום לכם להתאהב בה, אם זה עוד לא קרה. ג'סיקה ביל תשטוף את עיניכם ביופי נוסף על השיק, וטוני קולט הנפלאה תאזן את כל ההיגיון על הסט. יחד עם צילום המשקף את האופן בו הגה היצ'קוק את הסצנות שלו, איפור ששווה לפחות פזלון מוזהב ונוצץ, ומשחק נפלא של שני השחקנים הראשיים העושה כבוד לדמויות האמיתיות, אין סיבה לא לראות את הסרט, לפחות למי שמבין עניין. אגב, החוכמה הרבה פעמים היא לראות את הגדולה שבלגלם דמות מופנמת וקשה על פני דמות אהודה והירואית בהווייתה. על פניו נשגב מבינתי כיצד קרה המחדל ושני שחקני הסרט המופלאים לא זכו למועמדות לאוסקר. אך בהוליווד התאונה פוליטית וכל כך שקופה בהתנהלות חברי האקדמיה שלה, בטח חושבים כי אלה כבר קיבלו את ההכרה הראויה להם. ואני אומרת so what, כך גם מריל סטריפ ודניאל דלויס שהולך לקטוף את האוסקר השנה. סטריפ הייתה מועמדת 16 פעם וזכתה בו 3 פעמים, ואופקינס היה מועמד 4 פעמים וזכה רק באחד. אז תחשבו על זה וצפייה מהנה.